אנחנו עדיין בעיצומה של סערה פוליטית לא נגמרת, וכולם מדברים על הקרע שמעמיק בין המחנות הפוליטיים, ואני יכול עכשיו לומר לכם כמה מילים על איך הקרע הזה נראה מזווית לגמרי אישית, כי הוזמנתי לדבר על הרפורמה באיזה פורום פרטי, אנשים ערכיים, מלח הארץ בטח בעיני עצמם, ואני אוסיף באופן מובהק, האליטה השמאלית, האשכנזית ברובה הוותיקה, אנשים בגיל הפנסיה, ושאלתי בפתח הדברים מי בקהל הולך להפגנות נגד הרפורמה, ויותר ממחציתם הרימו ידיים, אז אוקיי, הבנתי שלפניי אתגר לא מבוטל. אז אמרתי להם, תשמעו, אני לא הולך לשכנע אתכם, אני לא חושב שאני יכול, אני אסתפק בלהסביר לכם מה חושבים בצד שלנו, שתראו איך זה נראה מהצד שלנו, וכדאי לכם לשמוע, אולי זה מסקרן, אולי כדאי, כי אנחנו כולנו נצטרך לחיות יחד גם אחרי שהדבר הזה ייגמר, אז בואו, אפילו כדי לדעת מי היריב, אפילו בתור מודיעין, תקשיבו איך זה נראה מהצד שלנו. ולא נתנו לי לדבר, אשכרה, לא קרה לי דבר כזה אף פעם שהוזמנתי להרצות, לא ברמה הזאת, פשוט לא הצלחתי לגמור משפט, היו כמה דברים שהסעתתי את הנושא לדמוקרטיה האמריקאית, הסברתי קצת את זה מה שקשור לאופן שבו כוננה החוקה האמריקאית, אבל כל פעם שנגעתי בישראל כעסו עליי, נעמו לי, הטיפו לי, הסבירו לי בדברים שאני באמת הם לא מקצועיים ואני כן, ואז סיטואציה לגמרי הזויה, אמרתי לעצמי, למה נשארתי שם? כאילו, למה לא באמצע? אמרתי, חברים, תודה רבה, באמת, אם לא חייבים, זה לא, אתם לא חייבים לבלוע את הסירופ שאול המר הזה, בואו, עזבו אתכם, עזבו אתכם, אני אלך. אבל מאחר שלא הלכתי, אז אני חושב שבכל זאת הרווחתי משהו, שאם הם לא הבינו אותי, אני לפחות התקדמתי איזה צעד אחד בלהבין אותם. כלומר, זה לא הכל חדש לי, אתם יודעים את העיקר, אני יודע מזמן, ובשביל זה לא הייתי צריך את החוויה הלא נעימה. אני הרי יודע שמדובר פה על אליטה שנמצאת בהתקף חרדה, כי היא בטוחה שהיא נאורה ושהימין חשוך, ואפילו רחמנה ליצלן דתי, והיא בטוחה שדמוגרפית היא ממש במצור, והיא בפאניקה שכל הברברים האלה, הימנים, המזרחים, החשוכים, המנשקי קמאות, הדוסים, הצ'חצ'חים, הביביסטים, החרדים, כל החשוכים האלה, הם יחבו פה את אורה הנאור, התרבותי, הליברלי של התנועה הציונית, שמתגלמת בסובלנות של אנשים שסובלנים רק למי שבדיוק כמוהם. ולכן הם רוצים להבטיח את שלטונם באמצעות שופטים. כי מה התרופה לדמוגרפיה? התרופה לדמוגרפיה זה שאנחנו עכשיו נטיל תבנית ליברלית על החברה הישראלית באמצעות חוקה שאי אפשר לשנות אותה, כי יש להם איזו אשליה כזאת שהחברה זה ישות משפטית, ושאם רק יבטיחו את הכללים ויכתבו שם שאסור לשנות את זה, אלא אם כן ב-123 חברי כנסת, אז לא נצליח לשנות את זה. אז את כל זה אני יודע, אז מה למדתי שחדש? למדתי כמה חשוב להם, חס וחלילה, לא לשמוע את נקודת המבט שלנו. זה ממש חשוב להם, לא לשמוע. זה לא רק שהם לא סקרנים, הם אקטיבית לא רוצים לשמוע, מפני שהם הרי מגינים על שיטת שלטון לא דמוקרטית באמצעות שופטים. והם מגינים על הפיכה צבאית שבמסגרתה הסרבנות והאיום שכוחות הביטחון יפסיקו להישמע לממשלה, זה מה שעצר את הרפורמה. והרי על מה ההפגנות האלה בקפלן בינינו? זה הפגנות נגד הדמוקרטיה. הן הפגנות נגד זה שהברברים, כלומר, אנחנו, הצד שלנו, יקבלו את הזכות להחליט. או כמו שאמר לי אחד המשתתפים שם, מצטער, אני לא מוכן שכל האלה ממרכז הליכוד, הם יחליטו מי יהיו השופטים. זו תופעה שכבר קראתי לה בשם הנודע. טאוב, מי אתה רוצה שיחליט? אפללו או בייניש? מה פה לא ברור? אז המיעוט הנאור, הוא יחליט מי השופטים, והשופטים הם לא מי שיחליט הציבור, והשופטים יחליטו מה צריכה ישראל לעשות, ואיזה חוקים יהיו לנו, ומה צריך להיות צביונה, אבל הם הרי צועקים בהפגנות, דמוקרטיה, דמוקרטיה. אז איך הם משכנעים אנשים
להגן על הפריבילגיות שלהם, על שלטון החוסלים שלהם, מפני הדמוקרטיה, ועדיין לקרוא לזה הגנה על הדמוקרטיה. אז קודם כל, כפי שכולנו יודעים, עושים את זה על ידי דמוניזציה של הצד השני. הצד השני הם פשיסטים, קרימינלים, חשוכים, משיחים, כהניסטים, אלימים, עבריינים, ובואו נמצא איזה תמונה של מישהו מכה מישהו ונדביק אותה על ההפגנה. אז אנחנו, האשכנזים הנאורים, כמובן מגינים על הדמוקרטיה. לכן אסור לשמוע את הנימוקים שלנו, זה מפריע לתיאור דיוקננו ככהניסטים אלימים ומופרעים. אבל בשיחה הזאת, לא יודע אם שיחה זה תיאור טוב של האירוע הזה, אבל נגיד, בשיחה הזאת הבנתי עוד דבר חשוב. לא סתם הם נאחזים בטענה שהימין לא רץ לבחירות על הרפורמה, ובטענה שרוב הציבור בכלל לא רוצה רפורמה. אתם מבינים, כי אם רוב הציבור לא רוצה את הרפורמה, אז הרפורמה זה המיעוט, והמיעוט של האליטה השמאלית הוא בעצם הרוב. אז אחר כך הסתכלתי בעיתון, ופתאום הבנתי למה נדב אייל מצא פרשנות מדהימה לעצירת הרפורמה, בטורו בידיעות אחרונות בשבת האחרונה. כך הוא כותב, הסיבה האמיתית שראש הממשלה שינה כיוון בחקיקה המשפטית היא עסקרים. הבנתם? ראש הממשלה גילה שבכלל, הציבור בכלל לא רוצה רפורמה. הציבור הוא כולו הולך להפגנות בקפלן. הציבור הוא כולו נגד זה. הימין הוא בכלל לא כזה, הוא פשוט לא לגמרי יודע מה זה. אז ככה בדיוק הם מנחמים את עצמם. בדמיונם, הליכוד הוא בעצם נגד הרפורמה. המצביעים של הליכוד, הם לא ידעו על מה הם מצביעים. ועכשיו הם כל כך מתרגזים מהרפורמה, שאפילו נתניהו נאלץ להיכנע ולוותר על הרפורמה. אז האם אני פסימי לגבי האפשרות של הדיאלוג באחרי ערב הזוי שכזה? לא בדיוק, כי רשמתי לפניי את נתוני ברומטר הזעם, ויש אנשים שמתחילים להבין שהדבר הזה נהיה מסוכן, שהשיח בין המחנות, הנתק הגובר, החוסר יכולת להקשיב אחד לשני, זה דבר שכבר נעשה מסוכן, ולכן אני עוד אנדן לכם על זה בקרוב. יושק אתר אינטרנט שאנחנו נקרא לו הדיאלוג הלאומי, ותשמעו עליו ממנו, כי הוא עומד להיות פורום שינסה באופן ניטרלי לארגן דיאלוג. כי לא כולם הם כמו הפנסיונרים שלא מוכנים לשמוע, כי יש הרבה אנשים שמתחילים להבין שאנחנו סטינו פה לשוליים בצורה חמורה, ושהדבר הזה מתחיל להיות מסוכן. וזו תקוותי, בציבור הרחב יש הרבה הסכמה שלא משתקפת בקרבות של האליטה, שנראים כאילו הכיתוב הוא בלתי ניתן לגישור. אז נחיה ונראה. מה בתפריט שלנו הבוקר? רשתות הסופרמרקטים עושות סיבוב על הציבור, או כך לפחות חושבים במסדרונות משרדי האוצר והכלכלה. ננסה להבין אם יש כאן רק עניין כלכלי, או שמדובר על עוד מהלך שמטרתו להכשיל את הממשלה בשירות אלה שלא מקבלים את תוצאות הבחירות.